קצת על פוליטיקה. למה נדבר על פוליטיקה? כי בכל מקרה מדברים על פוליטיקה. אז אני רוצה שתהיה התבוננות לפחות דרך הפוליטיקה. אז כשאתה שומע חדשות, או אתה רואה איזה תחקיר או משהו, לפחות שיצא לך מזה משהו, לא סתם זה. אז מה הנושא עכשיו, אחד הנושאים הכי חמים מרחאות? הנושא של כיפת ברזל. מה זה מסביר? כי אני לא רואה חדשות עכשיו. מאוד פשוט. יש מקום קוראים לו מדינת ישראל. לא, באמת. אני מדבר לך. יש מקום קוראים לו רצועת עזה. משם יורים עליך רקטות, קסאמים, מה שזה לא יהיה, אוקיי? עכשיו עשו מערכת, קוראים לזה מערכת כיפת ברזל. מה זה עושה? זה, כשהם יורים מפה, זה יורה טיל אחר, מפוצץ אותו באוויר. זה הרעיון. אמרתם? עושה? עכשיו יש בנושא הזה, יש מלא שכל. מה זאת אומרת מלא שכל? יש מלא טיעונים, בעד המערכת, נגד המערכת, כן ללחם, לא ללחם, יש מלא שיקולים. עכשיו השאלה המעניינת היא, זה למה זה מעניין? זאת השאלה המעניינת. למה אכפת לי מה זה? מה זה קשור אליי? מה אכפת לי מה הם עושים שם? איך זה, איך הוויכוח שלהם אם כן לעשות, לא לעשות, איך זה, איך הוויכוח הזה קשור לאיך אני אהיה מאושר? זה כבר מחשבה, מחשבה מגדית, אומרת? כשאתה שומע ויכוח בטלוויזיה, אם כן צריך לעשות שלוש מערכות או שתי מערכות, או אם זה כדאי או לא כדאי, זה, איך זה קשור אליך? מה זה אומר? מה אתה לומד מזה? אם אתה תושב במקום, אז יש לזה השלכה? זה קשר אקראי. כמו שתי מערכות. את בעיקרון תושבת בית הכפרות. למה? כי בוודאות תגיעי לשם. אז מה זה אכפת לך אם יעשו מערכות? מה זה משנה לך? עכשיו, השאלה היא, איך הוויכוח הזה בטלוויזיה, איך הוא רלוונטי למשמעות החיים שלך? וזאת השאלה המעניינת. שגם אם אתה גר בסין, בואי נגיד שהדיון הזה על הכיפת ברזל הזאת היה קורה בירח. גם אז היה מעניין אותך. אבל השאלה היא, למה זה מעניין? יפה. אז מה הסברנו? עכשיו, זה מעניין. רק אם אתה מבין איך זה קשור אליך. עכשיו, איך זה קשור אליך? אם אתה רואה את התהליך, אני רוצה שניקח את התהליך של הכיפת ברזל הזה עם החמאס, עם כל הברדק, ופשוט תסתכלו איך כל תהליך מקביל לכל בן אדם ובן אדם. איך מה שקורה בתהליך הזה מקביל למה שקורה לך, ואיך כל השיקולים שנכונים שם נכונים לך, ואיך מישהו שאומר ככה זה קשור אליך וכל זה. והשלב ראשון זה כמו שאומרים למתוח קווים. יש לך, נגיד אומרים ביצה, מראים לך תמונה, מראים לך מלל. אומרים לך כזה רשימה, אומרים לך תעשה קווים. מי זה? אז קודם כל צריך למצוא קווים, לעשות הקבלה. מי זה החמאס? מי זה מדינת ישראל? מי זה עם ישראל? מי זה הכיפת מגן הזה? מי זה זה שמייצר את הכיפת מגן? מי? מי הם? בח. מי הם? אז קודם כל, נכון? הבנו מה אנחנו עושים? עכשיו, ואם את תביני מי את בסיפור, אז כל פעם שאומרים משהו על החמאס, תגיד, רגע, מדברים עליי. כל פעם שאומרים משהו על הישראל, רגע, מדברים עליי, על חלק בתוכי. נפה. אז עכשיו תזכרו רק שהוויכוח הזה עם החמאס, יש לו בעצם שתי נקודות מבט. כי יש לו נקודת המבט שלנו על החמאס, ויש נקודת המבט של החמאס עלינו. ויש גם את נקודת המבט של העולם עלינו, ויש נקודת המבט של שעוני ישראל עלינו ועובי ישראל, יש כל מיני נקודות מבט. אז כרגע נסתכל מנקודת המבט שלנו עליהם. אבל תזכרו שאת כל הסיפור כולו אפשר גם לעשות אותו מנקודת המבט שלהם עלינו. מי אמר שאנחנו רעים והם הטובים? סתם, מי אמר שאנחנו זה? אולי הם הטובים ואנחנו רעים. יכול להיות הכל. אולי גם וגם וגם. נכון, נכון. עכשיו, בוא נסתכל מנקודת המבט שאומרת שהם הרעים ואנחנו הטובים. נכון, זה דבר נכון. הם הרעים, ברור. אולי זה, זאת הבעיה בדיוק. כשאתה בטוח שהמציאות השמה, אתה אומר, זה מרים, אני טוב, זה הוא רע. אופי. אז קודם כל בוא נתחיל מזה. מדינת ישראל בעיקרון זה מייצג אותך. אתה רוצה את השקט הנפשי שלך, ויש איזה כוח סתני כלשהו שיורה לך רקטות. אוקיי, עכשיו, מה עושים? קודם כל הבנו את הנמשל, הבנו עושים. עכשיו תסתכלו. שכל מעניין, וכל אחד ש... כשאתה מסתכל לדוגמה על משהו, איך אתה... איך אני מוצא את ה... קודם כל אני עושה את החלוקה הראשונה. יש פה שני כוחות טובים ורעים. אז אני הטוב, מה שמפריע לי... אתה מבין למשהו ואתה מתחלק את זה לשניים?
בעיקרון תתחיל מחלוקה של 2, לפני שאתה נכנס לחלוקה של 5, תתחיל מהחלוקה הבסיסית. החלוקה הבסיסית היא שיש פה מאבק, בואו תראו גם כן איך לוקחים תהליך גשמי, ומוצאים את ההקבלה שלו אליך. איך מוצאים? אז זה פשוט. אז התהליך הגשמי הזה מה הוא מייצג? הוא מייצג מלחמה. מה אתה אמור לחפש? איפשהו אצלך? מלחמה. איפה שצריך מלחמה, כל אחד ואחד מסתכל לתוכו, רואה, כן, פה יש לי מלחמה בחיים, פה יש לי משהו שמציק לי מחשבות, שמציקות לי משהו. קודם כל מצאנו איך התהליך לכשעצמו מקביל לך. עכשיו, כל מה שנכון לגבי המלחמה שם, נכון לגבי המלחמה שאצלך. עכשיו, בוא נלך על המלחמה שם. יש לנו טובים מול רעים, נכון? שני כוחות, כמה כוחות נלחמים? שניים, אחד מול אחד. אוקיי. טובים, רעים, אתה במקרה בטובים שיורים עליך, נגיד. עכשיו, אז איפה שני הכוחות האלה בתוך האדם? מדינת ישראל מייצג את העושר שלך, את, את החיות שלך, את החיים שלך וזה, והחמאס יורה אליך. חמדינג'ה, חיזבאללה, לא משנה. מי זה החמאס? הוא שכל הזמן יורה לך רקטות, המחשבות הרעות, לזה לא טוב לי, זה לא טוב לי, זה לא טוב לי, זה מציג לי. כן. אפילו. עכשיו תסתכלו, משהו מעניין. אז החיסרון בעצם? רגע, רגע, קודם כל מצאנו את ההקבלה. רגע, אז החיסרון? אז החיסרון בעצם הוא האויב? מי שאתה חושב שהוא האויב, הוא החמאס. תבדוק, מי אתה חושב שהאויב שלך? בעיקרון, אל תגיד לי הכל לך, בסדר? מי אתה חושב שהאויב שלך? החיסרון, אתה זה בחמאס. ומי שאחראי לחיסרונות שלך, הוא המפקד החמאס. אוקיי. עכשיו. אם תשימו לב, איך התחילה זה? אמרתי, בוא נעשה חלוקה לטובים ורעים, ואז ישר זה יצא לי בראש שכל עבור מה שקורה פה. מה קורה פה? אחת מהסיבות שהתהליך הזה של המלחמה המשיכה לנצח, זה בגלל שיש את החלוקה לטובים ורעים. תסתכלו איך את כל מקביל אחד לאחד. כשאתה בטוח שאתה הטוב והוא הרע, אז אתה ממשיך לריב איתו. אתה אומר, זה הוא השם, זה הוא השם, זה הוא השם, אני הטוב, אני חף מפשע, זה הוא השם, זה הוא השם, דפקו אותי, דפקו אותי, הוא השם, הוא השם. ככה. מה קורה? אתה לא מוכן להגיד, אולי גם אני לא בסדר. אני לא בסדר? אנחנו... זה הוא השם. זה הוא השם. עכשיו, מה קורה בחמאס? עכשיו, זה נכון גם בצד השני. אם אנחנו לא בסדר, זה הוא השם. אבל גם אם אתה תגיד שאתה לא בסדר, זה עדיין לא פותר את הבעיה. למה זה פותר את הבעיה? כי אז אם אתה מבין שגם אתה לא בסדר, אז אתה מנסה קודם כל להיות בסדר, ואז אם אתה תנסה להיות בסדר, אז אולי תשכנע את ההוא שגם הוא יהיה בסדר. אבל אתה מתחפר ברק אני, רק הוא לא בסדר, אז תמשיך לראות. לא, אמרת גם שזה כבר סיפור. כשאתה אומר גם אני לא בסדר, בוא נבדוק במה אני לא בסדר, ותנסה אתה להיות בסדר, כאילו תיקח אחריות על עצמך שאתה תנסה להיות בסדר, אז יכול להיות שגם הוא ינסה להיות בסדר. זאת אומרת, אם מדינת ישראל הייתה בודקת מה היא לא בסדר, בודקת. איך אני יודע במה מדינת ישראל לא בסדר? איך אני יודע שהיא לא בסדר, לדוגמה? איך, וגם, וכן, נגיד, איך אני, במה היא לא בסדר? אני מאשים אותו במה, לא מה. היה לדוגמה את המשט הטורקי מאז. ומה קרה אחרי המשט הטורקי? מדינת ישראל החליטה שמעכשיו יהיה מותר להכניס דברים מסוימים לרצועת עזה. עכשיו, מדינת ישראל לא החליטה שיהיה מותר להכניס פצצות לעזה. היא החליטה שיהיה מותר להכניס דברים אחרים. אז אם יהיה מותר להכניס אותם, למה היה אסור להכניס אותם קודם? אתה עצמך הודית שאתה לא בסדר, אמרת נכון, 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 ואומר עכשיו יהיה מותר להכניס. זאת אומרת, גם אתה לא בסדר במשהו יפה. עכשיו, אם היית מראש בודק במה אתה לא בסדר, ואם עכשיו היה עוד 10 משט טורקי, אז הם מגלים עוד משהו שאפשר. אז קודם כל תבדוק במה אתה לא בסדר, אחר כך נתקדם. לא ממש הבנתי מה זה המשט טורקי. היה לאחרונה, מדינת ישראל הודתה שהיא לא בסדר מול מה שקורה בעזה. מתי? שהיה את המשט הטורקי מעזה, היה איזה סיפור שרצו להעביר משהו לעזה, ואז הייתה איזה מאומה רצינית, ואז בסוף מדינת ישראל אמרה, מעכשיו יהיה מותר להכניס לעזה גם פטרוזיליה צהובה. עד עכשיו היה מותר לקירוקה, עכשיו יהיה גם צהובה. לא משנה, אמרו, מעכשיו מותר להכניס עוד משהו. אז למה היה אסור להכניס קודם? אם באמת זה לא טוב, אז למה נתת עכשיו להכניס? אם זה טוב, למה לא נתת שקודם להכניסו? מה, היית צריך לחכות עד שהתלוננו עליך? זאת אומרת שגם מדינת ישראל היא לא תלית שכולה תחלת. אבל אם אתה מתחיל את החלוקה מראש, אנחנו הטובים ומראים, עכשיו, מה ההקבלה אצל הבן אדם? כשיש לך מחשבות שמציקות לך, אם אתה אומר, הן רעות,
והן רק באות להציק לי, אתה הגדרת אותם כאויב שלך. אתה הפכת אותם להיות אויב שלך. עכשיו אתה אמרת לי משהו? אני יודע. על מה שחשבתי על המחשבות שלי. פתאום אמרה לי זה מחשבה. אני אגלה לך סוד, 100% מהדברים שאני אומר, מתאימים למה שאתה חושב באותו רגע. אם היה לך שכל, היית רואה ש100% מהדברים בעולם מתאימים למה שאתה חושב באותו רגע, וזה מה שאנחנו עושים עכשיו. אומר לך, כל מה שמדברים שם, זה קשור למה שאתה חושב כרגע. זה שם לי אונליין. כן, כי זה היה... עכשיו תסתכלו. ברגע שבן אדם יש לו מחשבות שמציקות לו, את לדוגמה, ואת אומרת, העבודה מציקה לי, איזה מחשבה, את אומרת, למה המחשבות האלה מציקות לי? למה מציקות לי? מה אני בעצם אומרת? אני הטובה והוא הרע מציק לי. את לא בודקת, אולי גם אני לא בסדר, א' כל, אולי אני לא בסדר או משהו. אומרת, העבודה לא בסדר. את אומרת, אני לא בסדר, אולי אני לא מתייחסת טוב לחיים. לא, זה הם לא בסדר. נגלגל אחריות החוצה. אבל דבר נוסף, אז קודם כל, ברגע שאת אומר, אני אתה טוב, אני טוב. מה בעצם אתה עושה? אתה חוסה מעצמך לראות את החסרונות של עצמך. ואז אתה תקוע. זה היבט ראשון. עכשיו, יש גם כן את הצד השני, בנוסף לזה. עכשיו, אם מדינת ישראל, לדוגמה, הייתה אומרת, רק אנחנו לא בסדר, גם זה יכול להוביל לפתרון. זאת אומרת, אם הבן אדם היה לוקח את כל האחריות על עצמו, ועושה את ה100% שהוא יכול, אז האהבה הייתה מנצחת. אם באמת מדינת ישראל הייתה כל כולה רוצה זה, היה מצליח. לא רוצים, מסיבות כאלה ואחרות. יש הרי גם את האינטרס שלא רוצה שתהיה בסדר. תכף נבדוק עוד דבטים. בכל מקרה, הדבר ראשון, ברגע שאתה אומר, אני הטובים, בעצם אתה מסיר מעצמך אחריות. אני הטוב, הוא דופק אותי, עכשיו צריך ללחם בו. אתה לא אומר, מה אני לא בסדר? עכשיו, דבר נוסף, ברגע שאת אומר, הם לא בסדר, אתה בעצם גורם להם להיות לא בסדר כלפיך. עכשיו, אם נגיד יש מחשבה שמציקה לך, ואת אומרת, זה מחשבה לא בסדר, למה החיים קשים, למה זה, למה זה? אז את מראש יוצרת רע. כי את אומרת, המחשבה הזאת, אני לא רוצה אותה, אני לא רוצה אותה, לא רוצה אותה. אוקיי? אבל אם... אתה אומר, רגע, אולי גם הם בסדר קצת, אתה יורד מההפרדה של ה... מה זה להגיד אנחנו הטובים הם הרעים? זה בעצם הפרדה, טובים מול רעים. עכשיו, רגע, אולי גם אתה קצת רע, אולי גם הם קצת טובים. יפה, אז אתה מתחיל להסתדר על זה אחרת. ברגע שיש לך מחשבה שמציקה לך, לדוגמה, את אומרת, אולי גם אני לא בסדר, אולי המחשבה הזאת היא בסדר, אז זה מתחיל לשנות לך את הגישה, רגע, אולי יש משהו טוב בדבר הרע הזה? אולי יש משהו רע בי שבגללו אני לא נהנית? אולי אני כל כך רע שאני לא מצליחה ליהנות מהדבר הזה ונראה לי רע? אולי המחשבה הזאת, שנראית לי כל כך רעה, צריך בגלל שאני רעה לחשוב שהיא רעה. אולי זה הפוך. ראיתם? אז אפילו החלוקה הבסיסית של טובים מול רעים, יש, והמשמעויות שלה וההשלכות שלה, היא רלוונטית לגבי האדם.